אני חוזר על המחלוקת בין רבי יוחנן לבין רבי יצחק. רבי יוחנן אומר שלולב הגזול ביבש, השורה הזאת במשנה, שזה פסול, מדבר גם ביום ראשון וגם ביום שני, אף על פי שיום השני זה דרבנן. ביום הראשון לולב הגזול פסול בגלל שכתוב ולקחתם לכם ביום הראשון, זה צריך להיות שלכם, ושאר הימים זה בגלל מצווה הבאה באווירה, ורב עמי הסכים על זה. הוא היה בדור האחרון של המוראים, אבל רב יוחנן היה בדור הראשון, he's still holding כמו רב יוחנן. ופליגה לרב יצחק, רב יצחק חולק על זה, ואומר לולב הגזול ויבש פסול במשנה רק ביום הראשון, כי כתוב לקחתם לכם ביום הראשון. אבל ביום השני גזול זה באמת כשר כמו ששאול כשר. again, שאול זה לולב שלא שלי, but I'm borrowing it, כי שאלתי, כי ביקשתי שהוא יביא לי את זה. אומרת הגמרא, לולב הגזול, סליחה, מתי רב נחמן ויצחק, רב נחמן ויצחק מקשה קושיה, שמה שרב יצחק אומר זה נגד המשנה. איך זה נגד המשנה? כי כתוב לולב הגזול והיבש פסול, ואני רוצה לשאול על זה, למה כתוב שלולב הגזול פסול ולא כתוב ששאול פסול? למה לא כתוב שאסור להשתמש בלולב השאול, a borrowed לולב? It's probably the most common פסול. למה לא כתוב? אז אומר רב נחמן, בגלל שבמשנה שאול כשר. שואל את הגמרא, wait a second, שאול כשר, מתי שאול כשר? אילמה ביום טוב ראשון. אם מדובר ביום הראשון של סוכות, זה לא כשר בשאול. הכתיב לכם, הרי כתוב ולקחתם לכם ביום הראשון. צריך להיות משלכם, הלולב צריך להיות שלכם. כל אחד יודע ששאול, if it's borrowed, זה לא שלי. והי לאו דידאו, וזה לא שלו. אלא לאו ביום טוב שני. צריכים לומר שמדובר ביום טוב שני. אוקיי? אז שוב, לפי רב נחמן בר יצחק, כשכתוב לולב הגזול והיבש פסול, ולא כתוב ששאול פסול, אני לומד מזה, I'm assuming, אני מדייק, I'm inferring, ששאול באמת כשר. וזה רק יכול להיות ביום השני. זה נגד רב יצחק, כי הרי רב יצחק אומר שלולב ביום השני כשר, אם זה גזול. According to רב נחמן, המשנה אומרת שלולב הגזול פסול ביום השני. That's why I left out שאול, כי שאול כשר ביום השני. אבל לפי רב יצחק, המשנה מדבר על יום הראשון, וגזול כשר ביום השני. So that's a contradiction. שוב, בגלל שלפי רב יצחק, כשכתוב לולב הגזול והיבש פסול, זה רק מדבר על יום הראשון, וזה כשר ביום השני, and the way רב נחמנ's learning our משנה, שזה מדבר ביום השני, שגזול פסול ושאול כשר, זה נגד רב יצחק, כי הוא אומר שהמשנה מדבר ביום השני, רב יצחק אומר שהמשנה מדברת ביום הראשון, וזה נגד רב יצחק, כי כתוב לולב הגזול ביום השני פסול, ולפי רב יצחק לולב הגזול ביום השני כשר. סליחה, אומר רבא, לא נכון. אין לך ראיה נגד רב יצחק, שאול לא כשר במשנה, המשנה רק מדברת ביום הראשון. רבא אמר לעולם יום טוב ראשון. המשנה מדברת ביום הראשון, לולב הגזול ויבש פסול, ושאול גם פסול ביום הראשון, ולא מבאי כאמר. המשנה לא צריכה לומר ששאול פסול ביום הראשון, כי כל אחד יודע ששאול זה לא שלי, וביום הראשון כתוב ולקחתם לכם ביום הראשון. ביום הראשון זה צריך להיות שלכם, אז בוודאי שאול פסול. ולא מבאי כאמר. המשנה מדברת בלשון של לא מבאי. It's speaking in the style of אני לא צריך לכתוב את הכל. אני לא צריך לכתוב ששאול פסול. לא מבאי שאול, לא רק שאול, if it's borrowed, דלאו דידאו, שזה לא שלו, meaning זה ברור שמישהו ששאל לולב, הוא לוקח לולב שאינו שלו, אז בוודאי הוא לא יצא. לא רק שאול
pasul, aval gazul, I might have thought שזה באמת שלו. למה? I might have thought שסתם גזלה ייאוש בעלים הוא. הייתי חושב שבכל גזלה, בגלל שהגזלן בא אל הבעל ואומר, give me your לולב, I'm taking it now, שהבעל בוודאי התייאש, he gave up ownership, כי הוא ידע שהוא לא יראה את זה עוד. The guy just stole it from me. הייתי חושב שבגזול זה של הגזלן. So therefore, הגזלן יכול להשתמש בזה ביום הראשון, כי זה באמת שלו, because ייאוש already happened. I'm assuming שייאוש already happened. כמשמע לן, המשנה מלמדת אותי, you don't make that assumption. הבעל לא התייאש. Until I hear שהוא התייאש, אני לא יכול להגיד שהוא התייאש. זאת אומרת שהמשנה מלמדת חידוש, דבר חדש, שגם בגזול פסול ביום הראשון, ובוודאי שאול פסול ביום הראשון. וזה נקרא לא מבית. לא צריכים לומר ששאול פסול, כי זה לא שלו. כל אחד יודע ששאול זה לא שלו. But I would have thought, אולי גזול זה של הגזלן, כי בוודאי הבעל התייאש, even though I didn't hear him say ייאוש, I'm going to assume שאחרי גזלה הוא מתייאש, he's going to give up his ownership. אומרת, don't assume anything. אם אתה שומע שהוא מתייאש, so then he did ייאוש. אם אתה לא שומע, אז הלולב זה לא של הגזלן, ולכן לולב הגזול פסול ביום הראשון, כי זה לא שלו. ואם זה גזול זה פסול, בוודאי ששאול פסול, I don't even have to write it. So למה לא כתוב ששאול פסול במשנה? Because it's obvious. אם גזול פסול, בוודאי ששאול פסול. However, רב נחמן חשב, no, it's not obvious, כי שאול כשר במשנה. That's why it's not written there. ומדובר ביום השני. Whereas Rava says, no, not true. שאול לא כשר במשנה. שאול פסול במשנה. שאול פסול במשנה, ולכן מדובר ביום הראשון, כמו רב יצחק. So we had, בהתחלה חשבנו שלולב הגזול ויבש פסול, גם ביום ראשון וגם ביום שני, כמו רב יוחנן, ולמה זה פסול ביום השני לולב הגזול? מפני שזה מצווה הבאה בעבירה. אחר כך יש לנו רב יצחק שאומר, no, המשנה רק מדברת על יום הראשון ולא ביום השני. We thought we had a קושה מרב נחמן נגד, סליחה, מרב נחמן נגד רב יצחק, and then רבה הביא תשובה לרב יצחק.